שלום, כאן אליעזר, משחקי הכיף. היום אני מאוד שמח לספר לכם על משחק שנקרא Too Many Monkeys. משחק שהיה הצלחה מאוד גדולה אצלי בחוג. ילדים תמיד רוצים לשחק אותו. משחק כיפי, קליל, מהיר. הרבה משחקים דווקא מהירים אנחנו נהנים לשחק בחוג. וזה אחד מהם כי הוא כיף. אתם גם תשמחו לשחק אותו עם הילדים שלכם. מהסיבה שיש כמובן קופים חמודים. וגם ילדים שלא יודעים מספרים עדיין, צריכים לספור. אני משחק עם הילדה שלי הקטנה, ואנחנו בעצם סופרים כמה קופים יש פה, ואז כאילו יודעת איפה הקלף הזה צריך להיות. מה שיפה במשחק הזה, שמאחורה הקלף בעצם מעוצב כמו דלת. כל אחד מתחיל עם מספר דלתות לפניו, והוא צריך לפתוח את הדלתות עד שהוא יגיע למצב הסופי. אני כבר סידרתי את זה כאילו ניצחתי, מ-1 עד 6, משמאל לימין. כל הדלתות פתוחות, 1, 2, 3, 4, 5, 6. ניצחתי. אוקיי, אבל זה לא, זה בעצם המצב הסופי. בואו נראה איך מתחילים. אוקיי, אתם רואים? עכשיו המצב הוא אחר. כל הדלתות שלי סגורות. ככה מתחילים בעצם את המשחק. כל שחקן מקבל 6 קלפים שהם פרוסים לפניו, אחד אחרי השני. המשחק מתאים לבין 2 עד 6 שחקנים, החל מגיל 6. אני חושב שאפשר עם פחות, שוב מהעניין הזה שהם יכולים לספור את הקופים. אחלה שיעור ללמוד לספור תוך כדי משחק. וכל שאר הקלפים אנחנו בעצם נשים בערימה במרכז השולחן. כשהשחקן הראשון בעצם מרים קלף מהערימה ומסתכל מה כתוב עליו. בסדר? במקרה הזה כתוב לי 4. אז אני הולך לדלת מספר 4, זה אומר שהצלחתי לפתוח את דלת מספר 4, ובמקומה אני פותח קלף אחר. שם את הקלף 4 במקום שלו, ולוקח את הקלף שהיה שם ומסתכל מה הוא. 1, מעולה. פותח את קלף 1, אוי, יצא לי ג'ירפה. מה זה ג'ירפה? זה מסיבה של קופים. ג'ירפה לא מוזמנת למסיבה. אז אני זורק בעצם את הקלף החוצה, והתור שלי יסתיים, עוברים לשחקן הבא. הוא פותח קלפים ומנסה לפתוח כמה שיותר דלתות. מי שפותח את כל הדלתות מנצח. במהלך המשחק אנחנו נפגוש כל מיני קלפים מיוחדים. אז ראינו קודם את הג'ירפה, שהיא לא מוזמנת למסיבה של הקופים, ואת הפיל, שגם הוא לא מוזמן למסיבה של הקופים, וכמובן רגע שכחתי עוד קלף, את הרקון, שגם הוא לא מוזמן למסיבות. אז כל אלה 3 הקלפים האלה בעצם אם יצא לנו בקופה או מתחת לאחת הדלתות, אז בעצם התור שלנו מסתיים ועובר לשחקן הבא. קלף נוסף מעניין זה סקיפ. אוקיי? My name is skip. אם יצא לנו את הקלף הזה מהקופה או מתחת לאחת הדלתות, אנחנו נותנים את הקלף הזה לשחקן אחר, והוא בעצם, שמגיע תורו, זורק את הקלף הזה לערימה, והתור שלו מדלגים עליו. עוברים לשחקן הבא. יש לנו את הקלף Do Not Disturb. אתם רואים פה אנגלית, אבל לא צריך יותר מדי להתרגש. אין פה יותר מדי מילים. אני חושב שילדים קטנים בכיף יכולים להסתדר עם זה. אני יכול להגיד לכם שאצלי בחוג הילדים משחקים כמעט בלי העזרה שלי. הם כבר זוכרים מה כל קלף עושה. והקלף הזה מאוד פשוט. בעצם ברגע שאני מקבל אותו, אני יכול לסגור דלת של אחד השחקנים האחרים. אוקיי? אם מישהו אחר קיבל את זה, אז הוא לא יכול לקחת את דלת מספר 4 שלי ולסגור אותה. אוקיי? ככה הוא מרחיק אותי בעצם מהניצחון. והשארתי את הקלף הטוב לסוף, הג'וקר. הקוף הזה בעצם, אין לו מספר, הוא יכול להיכנס לאיזה דלת שאני רוצה. אם הרמתי אותו בעצם מהרמת הקלפים, אז אני יכול להחליט בעצם להרים קלף אחר. אוי, איזה כיף, קיבלתי ג'וקר. שמתי את זה מתחת לדלת מספר 3 וקיבלתי עוד ג'וקר. מצוין, אז אני יכול לשים את הג'וקר הזה בעוד דלת. 5, איזה יופי. 6, תענוג. ואז זה Do Not Disturb. במקרה אבל והיה וקיבלתי נגיד דלת מספר 2, וכבר יש לי שם את הג'וקר, קוף ג'וקר,
אז אני יכול לקחת את ה-2, להחליף אותו בג'וקר שנמצא לי כרגע, ולסגור בעצם את כל הדלתות. יש, ניצחתי. בחוקים של המשחק אמנם, זה לא נחשב ניצחון, אני בדרך כלל בשביל לעשות משחקים קצרים עוצר כאן עם הילדים, בשביל שיתחילו עכשיו משחק חדש. לפי החוקים אמורים עכשיו כרגע לאסוף את כל הקלפים, והשחקן שניצח מקבל במקום 6 דלתות הוא מקבל 5. ואז כאילו יורדים ל4, 3, כל ניצחון יורדים בעוד דלת עד שנשארים עם דלת אחת, ואז הניצחון, אני חושב שפשוט זה קצת מעריך את המשחק, וככה בעצם אפשר לשחק עוד ועוד ועוד משחקים שמאוד מאוד כיפים עם הקופים האלה, או שבעצם יש יותר מדי. תוכלו למצוא את המשחק הזה אצלנו באתר של משחקי הכיף. אני מזמין אתכם לעשות לנו לייק לסרטון ולהצטרף אלינו לערוץ. אנחנו נעלה בקרוב ביקורות המשחקים חדשים, וכמובן אתם יכולים להתעדכן אצלנו בדף הפייסבוק של משחקי הכיף. ביי.